הרב כדורי היה כידוע אחד הרבנים הבכירים בתולדות מדינת ישראל, ושנה לאחר מותו נמצא פתק. פתק שהשאיר הרבי לתלמידיו. צופים יקרים, כפי שאינכם ודאי מודעים, הגוף האנטישמי הכי פעיל על פני כדור הארץ, שמטרתו להעביר ממש את היהדות מהעולם, הלא הוא המיסיון. אנטישמיות חייבת להיות נעזרת ואפילו מושתתת כולה על שקרים, משום שהאנטישמיות עצמה היא מן השקרים הגדולים ביותר שקיימים, שהומצאו על ידי בן אנוש מאז ומעולם. המיסיון כל כולו אינו אלא אוסף של שקרים. הרב כדורי היה כידוע אחד הרבנים הבכירים בתולדות מדינת ישראל. הוא נפטר בשנת 2006. בשנה לאחר מותו נמצא פתק. פתק שהשאיר הרבי לתלמידיו. בפתק כתב הרבי ששמו של המשיח הוא יהושע. הרב לא מסר שום מכתב קודם פטירתו, לא הודיע לפתוח או לא לפתוח, שום מכתב לא היה משמו, וכל המכתב הזה כולו מזויף מתחתו ועד סופו. אין שום אמת בדברים. שמעתי את אותו האיש יעקב דמקני שמדבר, כולו דברי הבל ורעות רוח, אין בהם לא שחר ולא היגיון ולא שכל, דברי הבל וריק. הדבר פשוט וברור שמעולם הרב כדורי לא כתב שום מכתבים ולא השאיר שום מכתב, לא לבני ביתו, לא לבנו רבי דוד ממשיך דרכו, לא לנכדו רבי יוסי כדורי, לא לשום אחד מבני המשפחה, לא לאחד מבני התלמידים, הכל שקר וכזב. שמענו שמועה חמורה ביותר שמוציאים דיבה על מורנו ורבנו עטרת ראשנו הרב יצחק כדורי, שתמיד היה קורא לאותו האיש, יימח שמו וזכרו, פשוטו כמשמעו. כדי להגדיל שקר, לא מתביישים אנשי המיסיון לומר שבנו של הרב כדורי, בנו הבכור של הרב כדורי, הלא הוא הרב דוד כדורי, מאשר את נכונות הסיפור לפיו הרב כדורי טוען, המנוח, שהמשיח התגלה אליו בשנת חייו האחרונה, וכרמז, יותר מרמז, מי הוא אותו משיח, נקב בלא פחות ולא יותר מאשר בדמות המשוקצת ביותר בעולמה של יהדות, זו שלא בכדי אנחנו מכנים אותה על פי אותן ראשי תיבות ידועים, יימח שמו וזכרו. A few months before Kaduri died at the age of 108, he surprised his followers when he told them that he had personally met the Messiah. The Messiah had appeared to him. He wrote the name of the Messiah in a note, he said. The acronym of that sentence, that is the letter abbreviation that Kaduri spoke of, or the first initials of each word, spell the Hebrew name of Jesus, or Yehoshua, or Yeshua. אני הייתי מקורב לרב, מעולם לא שמעתי על מכתב כזה, לא ראינו מכתב כזה, וגם כמו שאמרנו, כל אדם בישראל יכול לבדוק ולראות, לא צריך לקחת את זה לאדם מומחה. כל תינוק בישראל יכול לראות שהמכתב הזה זה זיוף חמור, זיוף, ולכן אין מה להעריך פה, דברים פשוטים וברורים שהכל שקר וחזר. א', הרב מעולם לא דיבר על יהושע ולא על ישו, בכלל לא הזכיר אותם. כידוע שהרב היה מאושפז בבית חולים ביקור חולים. ליד בית חולים ביקור חולים יש כנסייה, והרב פשוטו כמשמעו, כמה ימים לפני פטירתו הוא פשוט התרומם מהמיטה והתחיל לקחת את המכה שלו ולגרש ליד החלון. הוא התחיל לומר, תסלקו מפה, תסלקו מפה, טומאה, טומאה, טומאה. יש בפנינו הוכחה ניצחת, אנטישמיות ללא שקר איננה בת קיום. הצעד האחרון והכושל בדרך חתחתים שנמשכת 2000 שנה מאז הופיעה הנצרות על במת ההיסטוריה, הדרך הזאת לאחרונה מנסה באופן, הייתי אומר,
שקשה לתאר, שפל ממנו, לרתום את דמותו ואת זכרו של הרב כדורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, ככלי לשתות, לרמות ולכזב להמוני בית ישראל.